יצחק אהרונוביץ', השר לביטחון הפנים, שלום לך. שלום לך. אנחנו בעקבות מעשי תג מחיר והמעצרים שהיו בימים האחרונים. אתה רואה עלייה משמעותית במעשים האלו, שפשוט הם זוכים לחשיפה גדולה יותר? החשיפה זה עקב האירועים עצמם. יש לזה בהחלט, אנחנו רואים את העלייה במעשי תג מחיר, הנקראים תג מחיר. לא כל תרסיס עם צבע ומגן דוד ומוות ליהודים. אפשר להכניס אותו לקטגוריה שאנחנו באמת, זה לא כמו חלילה וחס שריפת מסגד או כנסייה או פגיעה. צריך לעשות את ההפרדה, אבל קשה לעשות את זה, כי בחוק העונשין אנחנו מדברים פה על השחתת פני מקרקעין, והעבירה היא יחסית קלה, אבל אני רואה את זה בחומרה של הדבר. חומרה שמעשה של שריפה או פגיעה במקום קדוש, או ניקוף צמיגים, או להיכנס למרפאת שיניים ביוקנעם. זה מעשים שאי אפשר לעבור לסדר היום, ואחר כך שמים את הכותרת מוות לערבים ומגן דוד. ולכן אנחנו לוקחים, רק ביוקנעם היו מעל 17 מקרים שם. אי אפשר להתעלם, אני מדבר בתקופה. המעצר הוא מעצר חשוב של מחוז הצפוני. אבל המעצר של החשוד, שאגב מכחיש כל קשר למעשה. זה בסדר גמור. יש מספיק חומר טוב בחקירות שהוא נתפס בשעת מעשה. הוא נתפס בשעת מעשה כשהוא ניקב צמיגים? לא חשוב מה הוא עשה. הוא עשה מעשה. הוא עשה מעשה לא טוב. ניקוב או ספרי או דברים. החומרים הם טובים שם ויוגשו כתבי אישום. אני מניח שיוגשו. יש עוד חשודים? ישנם עוד חשודים. שנתפסו? לא. שאנחנו יודעים עליהם, שהם גם היו גם תושבים וגם מקומיים. אבל הוא קשר את עצמו לעוד אנשים שמעורבים? הוא לא קשר, הוא לא מדבר. אז בסדר, אנחנו מכירים את התופעה הזאת. רק נעצר כבר מקבל הנחיה מהעורדין לא לדבר. מכירים את זה. ולכן, מאחר והוא נתפס בשעת מעשה, יהיה לו קשה להשתחרר מזה. אבל אנחנו יודעים על עוד אנשים. עכשיו, כשאנחנו לוקחים את כל התופעה הזאת של הטרור, שאני קראתי את זה, טרור יהודי, ופוגעים במוסדות ובגופים וברחבים, זה יוצר באמת, אני אומר, מעבר למעשה החמור, זה יוצר גם חוסר שקט, והמפגש בין יהודים לערבים, הדו-קיום הזה, זה מערער מאוד את היציבות. אז אני רוצה לשאול אותך, אתמול הייתה פגישה, ולא בפעם הראשונה בינך לבין השרה ציפי לבני במשרד המשפטים, ואתם מבקשים להכריז על המעשים האלה כמעשי טרור לכל דבר, ולנהוג גם באותם אנשים שאחראים למעשים האלה כטרוריסטים. נכון. מה מונע מהמדינה, מהממשלה, לקבל החלטה כזאת גורפת? תראי, סוף סוף ואגב, אני... ואגב, לא בפעם הראשונה לא, ביקשתם, זה כבר זה תהליך. לא ביקשתי, ביקשת. נכון. ואני כבר מדצמבר 2011, במסמך שאני חתום עליו, והשר יעקב נאמן, שר המשפטים לשעבר, חתומים והבנו את זה לראש הממשלה. הוא לא קיבל את כל ההמלצות, זאת אומרת, הקבינט הוא קיבל והוא לא קיבל. מה המשמעות של קבלת החלטה, כלומר שהממשלה מקבלת החלטה שהמעשים האלה מוגדרים כפעולות טרור? קודם כל יש לזה, יש לזה כמה משמעויות. המשמעות הרצינית בעיניי, שהיא למעשה בתודעה שאנחנו קוראים להם בשמם האמיתי כארגון טרור. מה זה ארגון? שיש לו אנשים רוחניים, נקרא לזה רבנים, שיש להם הנהגה. יש להם, הם עושים את הפעולות במחתרת, לא מכירים אחד את השני, לא כולם מכירים אחד את השני, והם פועלים פעם פה ופעם שם כדי לערער את היציבות ואת השקט. עכשיו, יש לזה משמעות בתודעה הציבורית שאנחנו קוראים לילד בשמו. אני ככה רואה את הדברים. קיבלנו לפני כחודשיים, אישרו לנו היועץ המשפטי לממשלה, אישר, כהתאגדות, לקרוא להם כהתאגדות בלתי חוקית, ולמעשה אותם כלים, מה זה הכלי המרכזי? מה? זה למנוע במפגש, ברגע שאתה מבצע את המעצר, שלא יהיה מפגש עם עורך דין בשעות ובימים הבאים. זה כלי שעמדנו, א', חוליה כזאת נעצרה, לא היה מפגש, השתמשנו בכלי הזה, והוא הוגשו כתבי אישום. היה מקרה נוסף. במה תורם הכלי הזה? הכי המתודרכים ברגע שבא עורדין, עורדין נפגש. ראיתי פעם את איתמר בן גביר עושה קורס הדרכה, זה צולם, זה שודר בטלוויזיה. כן, כן, זה לא הוא וחבריו, הם באים ומתדרכים ואומרים רבותיי, הם לא יודעים כלום ואל תפתחו את הפה ותנהגו ותסתמו ותשמרו זכות השתיקה. עכשיו,
אנחנו יודעים שהם ביצעו, מודיעינית אנחנו יודעים מי ביצע את זה, אלא כמו ביוקנעם נתפסו על חם, או נתפס על חם. אבל הרגע שאנחנו יודעים מודיעינית, הבעיה היא שכרגע זה רק חקירה, גם סיגינטית, גם יומינטית, שצריך לפענח את הדברים האלה, וזה לוקח שעות, גם חוקרי השב"כ. אתה תבהיר לנו את המונחים האלה? שזה גם בפלאפוניה ובכל הנושא מכשירי הקשר, וגם בהחדרת סוכנים וכל מה שקשור לזה. הדברים האלה הם הרבה יותר קשים להיכנס לתוך אותם ארגונים, אני מדבר הארגונים האמיתיים, לא יוקנעם, עוד הפעם המקרים הבודדים האלה. וברגע שהם יותר קשים, צריך להפעיל כלים שאני דרשתי אותם, א', להכיר. שמפעילים אותם גם כנגד טרוריסטים פלסטינים. כמו טרוריסטים פלסטינים בנושא חבלה. חושב שלא צריך לעשות הבחנה בין טרוריסט פלסטיני לבין טרוריסט יהודי, משום שהשניים... אצלי טרוריסט לטרוריסט, אין שום הבחנה. זה טרור, גם מילים אורגות, ואני אמרתי לגבי האישה הזאת שהוציאה בפוסט שלה, והוציאה לפגוע בחיילי צה"ל. אין לי רז פיין. זה חמור מאוד, חמור מאוד. אז איזה מסר? לא, רק רגע, זה אחד, דיברנו על טרור, אבל דבר שני, ביקשתי למשל הרחקות. הרחקות, להרחיק אותם, אם מיצהר צריך להרחיק אותם לסוסיה, תרחיקו אותם שלא יצאו ההרחקות שהיו בתוך הארץ, או לירושלים, התחילו לעשות לנו נזקים בתוך הארץ. אני ביקשתי לא רק מסוסיה להרחיק אותם לתוך הארץ, אלא להרחיק אותם לדרום הר חברון, כדוגמה אמרתי. ולא רק 4-5, אלא להרחיק 25, שאנחנו מכירים אותם, תרחיקו אותם מבני המשפחה, ושהם יהיו בתוך הכלוב, בתוך היישוב. מי אמור לעשות את זה? מה זאת אומרת? מי אמור לתת את האישור להרחקה? לא, יש בקשה מסודרת שהשירות הביטחון עם המשטרה מבקשים, בדרך כלל הפרקליט המדינה מאשר אחרי שהוא רואה את החומר. כלומר, זה בידיו של פרקליט המדינה. כן, כל מה שאי אפשר להאשים אותו, כי מה שהגיע אליו, הוא אישר. צריך להמשיך לדרוש, שאני אומר את זה בעיקר לשירות הביטחון. אז אני רוצה לחזור לאותה תביעה שלך. רק הדבר השלישי הוא מרכזי, ואני מבין שזה לא פשוט, זה המעצר המנהלי. המעצרים מנהלים, מה הם נותנים? עוד פעם, המעצרים מנהלים, אנחנו בעיקר משתמשים נגד מחבלים ונגד, בעיקר בפחה. מה זה אומר מעצר מנהלי? ברגע שאני יודע שאת או הוא ביצע את המעשה, ואין לנו את התשתית הראייתית, אני יכול לשמור אותו במעצר מנהלי אצלי לחודש, חודשיים, עד חצי שנה, שאני קבעתי עד חצי שנה, זה יכול להיות יותר, כמובן באישור של שופט עליון. אני בא, אני מציג לשופט עליון את כל החומר המודיעיני, ואני אומר לו, תן לי את האפשרות. בסוף, אחרי יום, אחרי יומיים, אחרי שבוע, אחרי חודש, בסוף אני אפצח אותו, אני החוקר אפצח את זה. ולכן תאפשרו לי את הכלי הזה, שהוא קיים בשירות הביטחון הכללי, הוא לא קיים במשטרה. אומרים עוד הפעם, זה לפגוע בפרט, חופש הפרט, והדברים האלה, הם לא מוכנים לתת את הכלים האלה. סוף סוף אתמול, גם הכרה ששרת המשפטים מוכנה לתמוך, ואם אנחנו נביא את זה לקבינט לגבי ארגון טרור, וגם הנושא של מעצר מנהלי שמתחיל ליפול האסימון, שמבינים את הצורך וכנראה ילכו לקראתי למהלך הזה. אני צריך 2-3-5, לא יותר, שאני יודע שהם ביצעו אותם את השריפה במסגד בטובא זנגריה. אני יודע, אתה יודע מי הם? בוודאי שאני יודע, מודיעינית אני יודע, יש לי את כל המסלול שלהם, הלוך חזור אני ממכר את כל הדרך. אבל ברגע שאני מעוצר אותם, הם בסוף מגיעים לבית המשפט אחרי יום, יומיים, שבוע, הם משתחררים. וזה בסוף, בית המשפט שופט על טיב הראיות. אז אני רוצה לשאול אותך על אותה בקשה שלך מ-2011. כן. למה ראש הממשלה סירב לבקשה הזאת להכריז על האנשים האלה כעל ארגון טרור, כעל מחבלים? אני יכול להגיד לך שדווקא ראש הממשלה תמך. אבל... מי התנגד? אני קורא לזה המערכת המשפטית, אני אקרא המערכת המשפטית. לא הייתה שלמה עם לקרות לזה ארגון טרור, זה דבר קיצון. בגלל שזה יהודים? זה לא רק בגלל, זה לא היה דבר כזה. זה לא היה דבר כזה. אז הם אומרים, רבותיי, טרור זה לא טרור, ספרי זה לא טרור. אני רואה את הספרי כמו שריפת מסגד. מה לעשות? אני רואה את הדברים האלה. כי אתה רואה את המדרון החלקלק. בוודאי. בוודאי, ונגיע לשם מהר מאוד. האירועים שהיו עכשיו בהפגנות, והיציאות, וחסימות כבישים, וזה מתפתח. אני פשוט, יש לי את הניסיון, זה הכל. מהבחינה הזאת, מה שאלירז פיין כותבת באותה תכתובת של מיילים עם החברים של ביצהר, כשהיא אומרת, אני בעד זריקת אבנים על יהודים, כמובן שעל ערבים אין שאלה, ובסיטואציות מסוימות, גם אם האבן הזאת תביא למותו של חייל, זה לא מפתיע אותך, נכון? לא, לא. כי אני מכיר, אני אומר עוד הפעם, רובם של תושבי יהודה ושומרון הם נורמטיביים, אנשים יקרים. גם הנהלת היישוב יצא בגינוי חריף, וטוב שעשה את זה. אני אומר לך, מדובר בעשרות, שחלקם
גרים ביצהר, חלקם גרים מסביב ליצהר ובמקומות אחרים. המערכות מכירות גם המשטרה. אני הקמתי מפלג, שלם הקמתי במחוז ש"י, מפלג של 90 איש שמתעסקים רק בפשיעה לאומנית נגד הערבים. יהודית? בוודאי, בוודאי. זה כבר עובד כבר חצי שנה, זה לא היה קיים. זה כבר עובד. החיבור עם השירות הביטחון הוא מצוין. יהיו, אני יכול להגיד לך, הנה, יהיו מעצרים בקרוב. ולא על תשתית ראייתית. שאלה? לא, על תשתית ראייתית הם יהיו. כן, אנחנו יודעים, ויעצרו בקרוב. יעצרו אנשים שביצעו מעשים חמורים מאוד. אני לא יכול לפרט לך. כלומר, חוזרים לעידן שמפניה. שיש סוכנים שנמצאים... מה זה חשוב השיטה, אם שמפניה או לא שמפניה? אני אומר שקשה היה לחדור פנימה. אני אומר שהשירות ומשרד המשפטים והמשרד לביטחון פנים והמשטרה עושים את המרב. אנחנו לוקחים את זה, אני לוקח את זה כפרויקט, אני לוקח את זה בראש סדר עדיפות. מתי זה מגיע לקבינט? הנושא של הטרור? כן. אתמול ישבנו, היא הסכימה איתי. אוקיי. לא, זה בפעם הראשונה. אני סוף סוף מקבל את ההסכמה. עכשיו, אם היא... זה ליבני שהתנגדה, כי ליבני לא הייתה שרת משפטים. היא לא התנגדה. שר המשפטים הקודם היה... היא לא התנגדה. אני אומר לך שיעקב נאמן היה בעד. זה הובל בפניה פעם. היא נתנה את ברכת הדרך. גם היועץ המשפטי נתן את ברכת הדרך. הם אומרים, כרגע תביא את זה לקבינט. לאישור אנחנו נביא את זה בקרוב לקבינט. מעצר בינלי יותר קשה. אני מקווה שגם את זה נעבור. ההרחקות, אין, לא הייתה בעיה, רק צריך להרבות בכלי הזה. אגב, מאשימים את המשטרה, גם אנשים מתוך ההתיישבות ביהודה ושומרון, כולל ראשי רשויות, אומרים, המשטרה לא עושה את שלה. תוציאו את האנשים האלה מתוכנו, אנחנו לא רוצים אותם. זה לא התפקיד שלנו להלשין עליהם או לספר עליהם. אני תמיד אומר, הציבור צודק, קודם כל. עם התחושה, ובאמת יש רצף של אירועים, שמתפשטים באמת בכל הארץ, ואנחנו רואים את הדברים האלה, ולא משנה מה המעשה, אלא עוד מקרה של תג מחיר, הם צודקים. המשטרה, זאת תפקידה וזאת חובתה לעצור ולהביא אותם לדין. וזה, אני אומר לך, אני בא עכשיו מערכת מצב אצלי במשרד, המפכ"ל ישב שם, שירות הביטחון, זה היה דבר מרכזי שאנחנו מטפלים בו. כרגע דיברנו על ארגוני הפשיעה בתחום הפלילי, שהשקענו בזה מאמץ, אני מעביר את המאמץ עכשיו, ובאמת, וזה לא מעביר את זה בכלל הדיונים. אנחנו מרגישים את הרצף, ובעיקר שזה יכול לערער את הדו-קיום. ולכן אנחנו עושים את כל המאמצים, יהיו גם מעצרים, אמרתי, בקרוב. אבל זאת מערכת, שהם ימשיך בסוף את אותו פרחח. כן. אני אומר פרחח, אני לא יודע אם הוא באמת, הוא יודע מה הוא עושה. אותם נערים שנתפסו בקריית הנביאים, זה נערים בני 13-14, הולכים על טרקטור ומרסיסים ומפנצ'רים. כשרוצרים אותם לחקירה... אבל מישהו מצמיח את הנערים האלה. אבל אותי את צריכה לשכנע. אז אני שואלת אותך, האם אתם יודעים לשים את היד על מי שמצמיח את התופעה הזאת? אדוני השר, אתה השר, אתה לא פרשן. אתה השר. אתה לא פרשן, אתה השר. אתה צריך לעשות. אני לא יודע מי אתה. אני עורך דין איתן פלג. אני לא יודע מי אתה, אתה התפרץ על הדברים שלי. נכון, אתה השר. אני לא מנחה, אני יודע מה לעשות, ואני מנחה מה לעשות. מי אמר לך שאני לא עושה? רואים בשטח שאתם לא עושים. רואים, אתה רוצה שכל הפעילות תהיה גלויה, זה מה שאתה רוצה. התוצאות. התוצאות יהיו, אמרתי את זה. אמרתי את זה. בוא נדבר בלשון עבר ולא בלשון עתיד. טוב, בסדר. עורך הדין איתן פלג, עוד מעט אני אפשר לך גם, אני רוצה לשאול אותך לגבי הרבנים, אותם אנשים שמצמיחים את הנועם הזה. גם בהם. אתה אומר, הם נערים ב-13. לא כל ילד בן 13 הולך ומפנשר, ויש לו את העזות פנים, את העזות מצח, ואת האומץ לב, את הקר האידיאולוגי ללכת ולרסס כתובות. גם בתחום הרבנים שאנחנו מכירים אותם, גם ביצהר וגם מחוץ ליצהר, שנותנים את ההכשר לדברים האלה, גם במילה כתובה, גם בספרים שהם כותבים, גם שמה זה עלה אתמול, וגם שמה יהיה טיפול. יהיו מעצרים של רבנים? אני לא יודע. אתה כבר נכנס למעצרים. אני אומר, קודם כל בוא נראה את החומר. בוא נראה אם החומר מצדיק מעצר. זה לא רק מעצר, בוא נראה אחרי המעצר מה עושים. צריך לבדוק את החומרים האלה. החומרים האלה יוגשו לפרקליט המדינה, ליועץ המשפטי, יחליטו על מעצרים, נבצע את המעצרים. כן, עכשיו אני רוצה לשאול אותך על המסר שעובר מהמערכת אכיפת החוק, שמשחררים את אלירז פיין, הצעירה, שיודעים שהיא כתבה את התכתובת הזאת ואת השאלה הזאת באשר לפגיעה ביהודי, בחייל, ואגב, מי שמרשה לעצמו לפגוע בערבי, זה כמעט ברור שמטעמים אידיאולוגיים גם אחר כך ירשה לעצמו לפגוע ביהודי, אדם הוא אדם באשר הוא.
המעצר נועד לצורך חקירה, אני מזכיר לך. ברגע שהיא סיימה המשטרה את החקירה, ואין צור במעצר. והיא כרגע נמצאת במעצר בית, היא נמצאת במעצר בית. החומר מונח לפניהם, הכל יש כבר. עכשיו זה מעצר בית, כדרישת המשטרה או השירות. אבל אין צורך, היא גם נמצאת בהיריון מתקדם, אין צורך. טוב, ההיריון שמה... המתקדם לא מנע ממנה לכתוב את הדברים, אתה יודע. אבל אני מסביר לך, אין, החקירה הסתיימה, היא במעצר בית, עצרו, חקרו, קיבלו, הבינו את העסק. יוגש לי... נגד כתב אישום? אני מניח שכן. אני בחשד מניח. למה? כי פה, אם הבנתי נכון, לא השופט זה. אמר שזה עדיין בגבולות חופש הביטוי, משום שזה במיילים ולא מדובר בהסתה. בית המשפט יחליט, אבל אני מניח, את שואלת אותי אם אני מניח, אני מניח שיוגש כתב אישום. אבל זה בסוף הפרקליט המדינה, והפרקליטות יחליטו, אם כן להגיש או לא להגיש. החומר במשטרה היא חוקרת, היא לא טובעת. במקרה הזה, בתיקים של עבירות של פשיעה לאומנית, הפרקליטות צריכה להחליט. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אתם זוכרים לשיתוף פעולה בתוך יצא? כי מיד אחרי האירוע שבו הושחת מוצב של צהל, היה דיון פנימי שם, והם היו להם כל מיני מחשבות אם לשתף פעולה או לא לשתף פעולה, עד כמה המשטרה זוכה לשיתוף פעולה מתוך הנהגת המתנחלים, מתוך הגרעין הקשה. אני אומר לך, המזכירות היישוב, הם משתפים פעולה והם דוחים והם מגנים. ישנם שם אנשים, הם כבר, לא כולם נערים, כבר אנשים מבוגרים, שמתעסקים בפשיעה הלאומנית. הם גם קורטים עצי זית. הם גם עושים נזקים רבים מאוד. ליישוב עצמו הם עושים את הנזק ולהנהלת ישע. יש שיתוף פעולה, אבל להגיד לך שברכב ביטחון נכנס... אגב, כולם יודעים, כן, כולם יודעים מי האנשים האלה בטח ביישוב. אני מניח מה להם, בוודאי. להצביע עליהם, לשים עליהם... מכירים אותם ביישוב, גם הם מגנים אותם. שמעתי את ראש מועצת המועצה האזורית שומרון שאומר, רבותיי, תוציאו אותם משם. הם עושים רק נזק לתושבים שם. שאלה אחרונה, אני רוצה לשאול אותך על שלי דדון שנרצחה, שלי דדון מאפולה שנרצחה בשבוע שעבר, אם אתם כבר יכולים לומר. האם מדובר באירוע שהרקע שלו הוא לאומני או בנסיבות אחרות? הרצח הוא קשה, מורכב מאוד. יש התפתחות, אמרתי, אפילו דרמטית. אבל עדיין בחקירה וצריך לחקור את התיק הזה טוב ולראות לאן זה מוביל. אני לא יכול להגיד לך פלילי, לאומני. אני יכול רק להישאר, אבל זה לא חשוב כרגע לצורכי הדיון. אבל בוא נאמר, המניע עדיין נבחן. עדיין נבחן? כן, ובכל כן. מקרה... אני מניח אומר... שייקח כמה ימים, אני מניח אולי שבועות, אבל... שהרצח זה... הזה יפוענח. כן, כן. ואנחנו נדע מה יש שם. זה סיכוי טוב שהוא יפוענח. השר יצחק אהרונוביץ', תודה רבה לך שבאת. תודה.